Italian nothing, no? Now we're reading the Megillah. Before you read the Megillah, Yes. here's the bracha. I need two people. I need people to hold the Megillah. All right. Read and to hold it. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ויהי בימי אחשוורוש, אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 720 מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים לשרי המדינות לפניו והראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי 6 מטות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת והשקות וכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשתייה כדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן ביזתה חרבונה בקתה ואבקתה זתה וחרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא ותימאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו ויאמר המלך לחכמים יודע עתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע דעת ודין והקרוב אליו כשנה שתערת מטה תרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן מעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וחצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתוב בדת פרס בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה טובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים יתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטון ויטע בדבר בפני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן
וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקוד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגיא, סריס המלך שומר הנשים. באתי ונתון תמרוקיהן, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תבלוט תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה, עם יחוניה מלך יהודה אשר הוגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסה היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה, וככה מרדכי לא לבד. ויהי והישמע דבר המלך ודתו, והיא קבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא. ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים, ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. וישנה וישנה בעת בנערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדעת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי תמרוקיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, ואת כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים. שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך, ונקראה בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו. החודש העשירי הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש משתה המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר והנחה למדינות עשה, ויתן מסעות כיד המלך, ובהיקבץ בתולות שנית. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך,
קצף בגתן בתרש, שנאסר ריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע דבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש המן בן המדעתה האגגית, וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עובדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עובדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם אליו יום ביום ולא שמע עליהם, ויגידו להמן. לראות יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן במר, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהן שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם, אין שווה להניחם. אם על המלך טוב יכתב לעבדם 10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גרזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן. בן המדעתה הגגית צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן. אל החש פני המלך ואל הכוחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש. נכתב ונחתם בטבעת המלך, ונשלח ספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב13 לחודש, 12 הוא חודש אדר, ושללם לבוז. חדשגן הכתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה. הארצים יצאו דחופים מדבר המלך, והדעת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישתדו לשתות והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק,
ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע. אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים, ותבוא הנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך לסריסי המלך, אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויוגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. לשקול על גנזי המלך ביהודים להרדם, ואת פתשי גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה עול צוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך, ותצווהו אל מרדכי כל עובדי המלך בעם מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא יקרא אחדתו לעמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל המלך, להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערתי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדל, וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם אמר למלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות? ותעש ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא
שמח וטוב לב, וכראות המן. את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי דמעה. ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח, ויבוא אל אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ברוב בניו, ואת כל אשר גדלו המלך, ואת אשר נשאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי אם אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה אינו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, ויעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו. ובא עם המלך ואל המשתה ושמח, ויטב הדבר לפני המן. ויעש העץ בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתנה ותרש שני סריסי המלך ושומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה? יקר גדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, ולאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכינו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן. ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, ומי יחפץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר נתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לו חכמיו לזרש אשתו, אם מזרע היהודי מרדכי אשר יכלות לנפול לפניו לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהלו להביא את המן
אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות? ותעש ותן אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו פחרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה. והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה עליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עמד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכח. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן. צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מהו לה, ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותתחנן לו להעביר את רעת המן האגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו, וכשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, יחטא להשיב את הספרים מחשבת המן בן המדתה האגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איככה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך, כי כתב כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו ספרי המלך בעת ההיא, החודש השלישי הוא חודש סיוון, מ23 בו,
ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 7 ו20 ו100 מדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתביו וכלשונם ויכתב בשם המלך אחשוורוש ויכתב בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש החשטרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים איתם טף ונשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 וחודש אדר שגן הכתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים לי ולהיות היהודים עתודים ליום הזה להינקה מאויביהם הרצים רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה ומרדכי יצא מלפני המלך ולבש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם וב12 חודש וחודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך לשלוט בהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושה המלאכה אשר למלך מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרגו באובדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ועבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת אלפון ואת אספרתה ואת תורתה ואת אדריה ואת הרידתה ואת פרשנדתה ואת הרידאי ואת הרידאי ואת וידעתה אשר אמן ונמדעתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ועבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך יינתן לך ומה בקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן יתקדו על העץ ויאמר המלך לעשות כן תינתן דעת בשושן ואת 10 בני המן ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו
ועמד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובפיזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר ונוח בו ב14 בו ועשה איתו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ועשה אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרוזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקום עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה כימים אשר נעפו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפוך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקבל היהודים את אשר החלו לעשות ואשר כתב מרדכי עליהם כי אמר ונמדת הגגית צורר כל היהודים חשב על היהודים לעבדם והפיל הוא הגורל להמם ולעבדם ובבואו לפני המלך אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ ועל כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבל היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף להקים את איגרת הפורים הזאת. השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי פורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים וכל מעשה תקפו וגבורתו ופרשת גדלות מרדכי אשר גדלו המלך הלא הם כתובים על ספרי דברי הימים למלכי מדי פרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרעב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. אמר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב החריבנו הדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והנשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע. אמן. סופר.
חמינאי. Yasher Tov to Noam. I read every night. Then we're gonna bring out the. How much? Okay, the rest of the night is going to be drinking and Nashen Hamantashen. Are you there, Dave? I am here, and in that case, I think we should kind of wish everybody a happy Purim and end our broadcast, because watching you guys eat and drink, as fun as that is, I'd rather do that in person. All we have online here, we have Georgia. George, Oh, George, and who else? Ben, Rebecca, and Tirza. Okay, well, we're glad you all could tune in for this, and Chag Purim Sameach. All right, have a good one, everybody. I'm going to go and end the call. Happy Purim. Thanks, Thank you, Rebecca. Noam. Thanks, everybody. Bye-bye. Bye-bye.